لاي لا شو ريت تيري زمان. واو كوفيكا اني كاد ما تريكو فيكو كوكو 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 فيكو كوكو فيكو. كوفيكو ايفا مسخه شلخا ايه اني كوفيم لو تصخي مسخوت باي باي باي. תראו, הבאתי לכם בובה של קופיקו, מיץ של קופיקו. וואו אביגל, איזה יופי, תראה איזה ספר הביאו לך. תחבקו, תגידו תודה רבה. קופיקו קוקו, אני קדם מצחיק, קופיקו קוקו, קופיקו קוקו, קופיקו. מה זה וידאו? כן. רק וידאו את מצלמת? כן, אנחנו יוטיוברים. מה את אומרת? זה ישר ליוטיוב. כיף לכם? כן. איך קוראים לך? מיכאלה. בת כמה את? שש. ואיך קוראים לך? אביגיל. בת כמה היא? שנה. מה? שנה. לא שנה, לא. מה פתאום? שנתיים. בת שלוש לפחות? לא. בת כמה היא? שנתיים וחצי. איזה חמודה. קולקול. ביי ביי קופיקו! אני קדם מצחיק, קופיקו, קוקו, ריקו, קוקו, קופיקו, קוקו. וואו, מה זה קופיקו בגן חיות? אתם רוצים שאני אקריא לכם את זה היום? בואי ניקח את הקופיקו למגלישה? כן. אני קדם מצחיק, קופיקו, קוקו, ריקו, קוקו, קופיקו, קוקו. את באמת קופיקו? אני קדם מצחיק, קופיקו, קוקו, ריקו. מה? קוף מסכן. אני קדם מצחיק, קופיקו, קוקו, ריקו, קוקו, קופיקו, קוקו.